היי, מה המצב? לי קוראים שלומי ואני רוצה להתחיל איתכם סדרה של סרטונים בנושא בניית מיני משחקים בעזרת בינה מלאכותית. אז בואו נתחיל. בעצם האתר הראשון שממנו התחיל הכל נקרא Claude, claude.ai. מי שלא נמצא שם, איפה הייתם עד עכשיו? קדימה, תיכנסו, תרשמו. אולי הדבר הכי חשוב, למקרה שאתם לא בעניינים, להיכנס מצד שמאל למטה איפה שמופיע השם שלכם, אתם צריכים ללחוץ שם, ושם אתם צריכים להיכנס ל-Settings. ב-Settings אתם צריכים לבדוק שיש לכם Artifacts Enabled, כן? Artifacts צריך להיות שהם מאופשרים. אם הם לא יהיו מאופשרים, אתם לא תוכלו לראות את כל הטוב שיש לקלוד להציע. עכשיו אני רוצה להציע לכם לבנות את המשחק הכי בסיסי, לא יודע אם הכי בסיסי, אבל משהו כזה מאוד מאוד פשוט, שאפשר לבנות בעזרת קלוד. אני רוצה להציע לקלוד עכשיו לבנות משחק זיכרון. אז בעצם מה שאני כותב לו, הכין אותי מראש, אני אעשה אולי כמה שינויים, אני כותב לו, בנה לי משחק זיכרון מבוסס אתר, אני רוצה שהמשחק יעסוק בתחרויות האירוויזיון לאורך השנים ויתאים שירים ישראליים למבצעים שלהם. אני רוצה שיהיו לפחות 12 קלפים, ושכל התאמה תהיה בין שיר למבצע עם אימוג'י מתאים ומונפש. תוכל לעשות את זה? ביקשתי ממנו דברים נורא בסיסיים, בסדר? כלומר, בשלב הראשון ביקשתי משחק מבוסס אתר, כלומר שהוא ייצר לי אתר כזה. ביקשתי את הנושא, ואחר כך התחלתי להוסיף לו כל מיני 12 קלפים, צבעוניים, התאמה בין שיר למבצע. קדימה, אני מתחיל. עכשיו אני מבקש ממנו לייצר את זה, ובעצם עכשיו מתחיל הקסם. הוא אומר, אוקיי, סבבה, אני אעשה את זה בשבילך. והדבר השני, זה שהוא יתחיל לכתוב את הקוד. עכשיו, זה הארטיפיקטס. מצד ימין אתם יכולים לראות שהוא מתחיל לכתוב את הקוד. מכיוון שהכתיבה של הקוד לוקחת קצת זמן, אני אעצור את הסרטון, ואני אסיים אותו ברגע שזה ייגמר. אוקיי, הוא סיים לייצר את המשחק, ותראו איזה יופי. משחק זיכרון, אירוויזיון, התאימו בין השירים למבצעים. הוא אומר לנו כמה מהלכים בלי שביקשתי ממנו. הנה אתם רואים, טוי, ליאור נרקיס, זהו זה, הללויה, נועה קירל. קיצור, בנה משחק. יוניקורן ונועה קירל. שימו לב שהוא מוציא לי פה דעת שגיאה, שזה מעניין. אנחנו אולי נתייחס לזה בהמשך. בכל מקרה, יש לי פה משחק, הנה נועה קירל ויוניקורן. הללויה, זה לא דיבה, גלי אתרי, מי כותב ככה? גלי. קיצור, אנחנו יכולים לראות שיש לו פה כמה טעויות, אבל לעצם העניין, אחרי שיצרתי את המשחק הזה, אז תראו מה אני יכול לעשות. אני עכשיו יכול לעשות פאבליש, ולעשות כזה דבר, והוא בעצם לינק קופיד, העתקתי את הקישור, ואני מדביק פה את הקישור למשחק. עכשיו יש לי משחק על מסך מלא, לא בצד כזה, ויש לי בעצם משחק, אני אעשה מסך גדול, והנה יש לי משחק ואני יכול להתחיל לשחק בו, אני יכול לשלוח אותו לתלמידים, אני יכול לעשות איתו כל מיני דברים. בסדר? עכשיו, הוא יצר פה משחק, שימו לב, הוא קצת, יש לו פה כל מיני בעיות. אגב, אחר כך יצרתי עוד משחק, שימו לב, נראה ממש ממש דומה, פשוט בנוי קצת אחרת. וכמו שאתם רואים, הוא עושה את המשחק הזה ממש בקלות ויוצר דברים נורא נורא חמודים. ואתם יודעים, עם איפוס למשחק חדש. בקיצור, רמה יפה מאוד בשביל משחק שדרש בסך הכל פרומפט אחד פשוט. עכשיו, איך מטפלים בזה שהוא מתקלקל באמצע? כמובן, אפשר לבקש ממנו, אחי, המשחק שלך נתקע, הוא עושה בעיות, צריך לטפל בו. איך מטפלים בזה שיש לנו לפעמים דברים לא נכונים, הוא כותב גלי אתרי עם א', כל הדברים האלה אנחנו נשתדל לטפל בהם בעזרת השם בסרטונים הבאים.